אלון, הוא באתם להתמסר או לשחק? קוראים לזה טיקי טקה. באמת? יותר כמו פיפי קקה. טוב, לירון! אז זה הולך להיות עכשיו כל פעם שהוא יגע בכדור? טוב, לירון, סירה מהממת, לירון, וואו, טוב. זה הלוח זה זוגיות. חלי? טוב, לירון! נו, מה? לא שמתי לב, נו. לא. טוב. יואו, נו, מה? סאו, מה, אתה לא רואה? אתה בסדר, מאמי? כן. מה אתה מפיל לי אותו מהרגליים? מה? אני לא עשיתי כלום, את רצינית. זה איש הולך להוציא את אבא שלי מהכלא, אל תעיף אותו. בסדר, אח שלי, לא התכוונתי. שטויות, הכל בסדר. יאללה, ממשיכים? כן, רק צריך לקשור את הנעל. יאללה. מיקי, פה. חי. יאללה. טוב. יאללה, מצליח, נו. תביא, תביא. שמור על מיטל.